חבר'ה, אני היום רוצה להגיד לכם משהו. אם הייתי באח הגדול, לא משנה איזה עונה. לא מדברת איתכם על איזה עונה. לא מדברת איתכם על איזה דיירים. פשוט מדברת איתכם על אם הייתי באח הגדול. דבר ראשון, הייתי מגשרת מנסה ניסוי גישור בין אנשים. תקשיבו, אני לא בנם של רימים, לכן אין סיכוי שאני אהיה באח הגדול. כי האח הגדול מבוסס על אנשים ששונאים אחד את השני לעומק, כאילו חבורות, כמה וכמה קבוצות, ששונאות אחד את השנייה, וכאילו ככה זה פיו, זה הכל ריבים. על זה מבוססת התוכנית. כן. ואם אני הייתי באח הגדול, אני חושבת הייתי זאתי שכולם שונאים אותה, כי היא תמיד הייתה מנסה לפשר את הריבים כזה, כאילו מנסה שכל הסיטואציה תירגע, אלא אם כן, לא נעים לי להגיד, אלא אם כן, בא לי לקחת את הקפיץ הזה, אני חייבת, קיצר, אלא אם כן, כאילו, סורי שאני מעסיקה אתכם עם קפיץ מול העיניים, אבל זה כיף לי, אני פשוט אוהבת קפיצים מאוד. נגיד, יש לך אותי פה עוד איזה... שנייה. כל המלנת לכם קפיצים נעלמו לה. אני לא יודעת איפה היה, אולי יש לי דרכה אותם, כי אמא שלי אוהבת לצור גברים. כן, לא גברים, דברים. כן. כי, טוב, כן, שימו לב, הקפיץ הזה של אחותי, זה גם של אחותי, וגם זה של אחותי, וגם אלה של אחותי, כן, יש לי, זה שלי, שסבתא שלי חשבה שאני ילדה בת 4, אז הבאתי את זה לאחותי, זה גם של אחותי, קיצר, אחותי ילדה מאוד מאוד ילדותית. כן, טוב, בואו נחזור לאח הגדול. קיצר, אם הייתי באח הגדול, לא הייתי מנסה שהם יריבו. למה לי לנסות שהם יריבו? הייתי מנסה, כאילו, אם הייתי בתוך הסדרה האח הגדול, הייתי אומרת להם, חבר'ה, תרגיעו, תנשמו עמוק, עד 3, 1, 2, 3, נשימה. קיצר, הייתי הקרינג'ית. אני פשוט הייתי מנסה לחבר ביניהם ברמות. הם כאילו... הייתי מנסה אבל זה תלוי. אם זה ריב שאני רואה שלא יתבצר בו כלום, והוא מענה, באופן סטנדרטי, כאילו סבבה, טוב, נגמר הסרטון, ביי, אני אעשה אולי סרטון אחר.